טרמפ על קרן שמש, כתבה ריקי זקן. בואי שמש, בואי חבקי, אל נא תתרחקי. אני כאן למטה, ואת עגולה, כל כך גדולה. קרן שמש יכולה להגיע עד מצולה. יש שם ים של שקט. שקט מרשרש בין גלים, יש חיים שמגלים רק עם צוללים. מעל לפני השטח לא עולים, מגלים רק עם צוללים. יש שם ים של שקט צבעוני ורב גוני ודגים שונים אחד מהשני. בואי שמש, רק אני ואת נשב בין צדפים ביום קיץ חם ונגלה מה בים. מניין באים הגלים ומדוע תמיד הם יורדים ועולים? ואם הים רגוע וטוב לו, או בתוך ליבו, מתחולל עוד שערות. בכל מקרה, הכל קורה בשקט. יש שם ים של שקט. את שמש יקרה, משקיטה כל שערה. ממרכז שמיים, קרן שמש יכולה להגיע עד מצולה. תפסתי טרמפ על קרן שמש אחת שהרשתה לצלול איתה.